עוד מעט הערב, בהמשך המהדורה שלנו, מפלגת העבודה עוברת לשכונת התקווה. למה הסניף המקומי נשכח? ומשליחי העוגות חוזרים, המכה האחרונה והתופעה. רוצה גישה מהירה לאינטרנט מכל מקום בארץ ובחול? עכשיו יש לך ברשת אורנג'. אורנג' ומוטורולה במבצע ענק. טלפון אינטרנטי במחיר מדהים, בתוכנית ללא דמי מנוי, ללא התחייבות לתקופת זמן וזיכוי של 25 שקלים בכל חודש. גלישה נעימה. מי שרוצה משכנתה, שיצביע. בטפחות משכנתה בקליק מאושרת בצ'יק. חייגו 1-800-22-88-22 ותוכלו לקבל אישור ומתנה. סלון פלוטו 3-2 ושולחן, היום ב-8:30 בתוכנית המכרז הבטוח, בערוץ הקניות. השבוע בטוטו 10 מיליון שקלים. סן בנדטו, פסגת המים מהאלפים. יש הרבה תוכניות שמבטיחות לכם פרסים. אם מבטיחים, צריך לקיים. מעל 7 מיליון שקלים כבר חולקו. הערב 8:30 רק ברשת. בשבת, תכינו את המיוחדות. פאפה! לדרמה סוחטת דמעות. זה נתן, מה? הפועל חיפה נגד מכבי תל אביב. שבת, ליגת העל ברשת. פן שישי, 53 שנים הם החזיקו מעמד, הבחירות האחרונות ריסקו את הנישואים. בית השישי קראי תצביע ליכוד, אחר כך הצביע ברק, זה כמו שקרא אותי. מה עשתה הקדנציה של אהוד ברק לאהבה של בני הזוג ירון? פן שישי, מחר ב-8.